טוב, אז צהריים טובים לכולם. אני שמחה לפתוח את הפאנל שאותו יזמו סטודנטים וסטודנטיות שלנו משנה ג' בהקשר, כמובן בפקולטה למנהל עסקים, במסלול האקדמי המכללה למנהל. כל היוזמה היא של הסטודנטים שיושבים פה והם תכף יציגו את עצמם. ואנחנו מחבקים בפקולטה יוזמות אישיות של סטודנטים, ואנחנו מזמינים את כולכם להציע יוזמות מסוגים שונים, כמו היוזמה הזאת כאן, שקשורה לפיתוח קריירה, ואתם תכף תשמעו במה מדובר. יושבים איתנו כאן ג'ני, לפי הסדר לידי, גל, אופק, הם תכף יציגו את עצמם, דקלה, שאחראית על המרכז לפיתוח קריירה במסלול האקדמי, וגברת אפרת אגסי פלדמן, מנהלת גיוס באינטל, היא גם תספר על עצמה עוד מעט. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה להזמין את פרופסור תמר אלמור, דקן בית ספר, דקן הפקולטה למנהל עסקים, לברך אותנו. אוקיי. נחמד שכולכם התיישבתם שם. לקחנו במיוחד את האודיטוריום כדי שנוכל להתרחק חברתית. כולם שם. בכל אופן, תודה רבה רבה לכולכם שהגעתם היום. תודה לג'ני. ג'ני הגיעה אליה עם הרעיון במקור וישבנו ודיברנו על זה. וכמובן גם תודה לאופק ולגל על המשך חשיבה וביצוע, ותודה לדקלה על שיתוף פעולה חם ואוהד כרגיל. זהו, אתם אי שם בתואר הראשון שלכם, והתקווה שאחרי התואר תתחילו לעבוד בעבודה פרופסיונלית, ויוזמות מסוג זה באמת מקדמות את השאיפה הזאת, שהיא שאיפה כמובן שלכם, אבל גם שלנו. חשוב לנו שאתם תצליחו בשוק העבודה, ואנחנו משקיעים בזה הרבה מאמץ, וכמובן, כמובן, אם יש לכם יוזמות מסוג זה ומסוגים נוספים, אנחנו כאן, כמו שמירב אמרה, לקדם אותם יחד איתכם. אז המון המון בהצלחה, תהנו מהפאנל, הולך להיות מרתק, ותודה מירב על ההנחיה. תודה רבה לפרופסור תמר אלמור, דקן הפקולטה למנהל עסקים. אז כפי שאמרתי, יושבים איתנו כאן סטודנטים של שנה ג', ג'ני, גל ואופק, ואני רוצה שתציגו את עצמכם. אז ג'ני, בבקשה. היי, שלום לכולם. טוב, אז קודם כל, ממש ממש מרגש שהגעתם, ואני שמחה שהצלחנו להרים את הדבר המדהים הזה. אני אספר על עצמי בקצרה. אני קוראים לי ג'ני, אני בת 26, במקור אני מהצפון, עברתי לפני 3 שנים לתל אביב, ושנה אחרי שעברתי לתל אביב התחלתי ללמוד במכללה, פה. אני כיום עובדת במשרד סטודנט בוויקס, ואני לומדת מנהל עסקים והתמחות בפיתוח עסקי בינלאומי. תודה דניאל נתן על ה... כן, ואנחנו נרחיב בהמשך. אהלן חבר'ה, אני גל בנימיני, במקור אני מרחובות, היום חי בתל אביב. יש לי עוד לפני התואר וגם היום מספר עסקים שאני מחזיק בהם, יש לי זכיינות ברשת מי און דה מייק, אם את מכירים, חדרי קריוקי, יש לי פעילות באמזון גדולה יחסית שהשקעתי באחי הקטן ועוד חבר שלו שפיתחו אחלה חנות, והעיסוק העיקרי שלי היום זה בחברת אינווקס, חברה שמתמחה בליווי והכשרה של משקיע נדל"ן, ואני ארחיב בהמשך על העשייה ועל איך הכלים שקיבלתי פה במכללה הפכו אותי לאיש עסקים ויזם קצת יותר טוב, ובעיקר עם תחושת מסוגלות גדולה יותר. גל, רק מה אתה לומד? סליחה, אני לומד בפקולטה למנהל עסקים עם התמחות במימון. אוקיי, תודה רבה גל, אופק. שומעים. אז נעים מאוד. קודם כל, תודה על המכללה, וג'ני יזמה את זה, לא אנחנו הסטודנטים, אז שתדעו את זה.
זה דבר ראשון. דבר שני, לי קוראים אופק מולכו, אני בן 27, אני סטודנט למנהל עסקים, סוג של שנה ד', אוקיי, אני לוקח אקסטרה קורסים, מי שרוצה לדבר על זה אחר כך. אני קפטן של הפועל רחובות בכדורעף, בליגת העל, ובנוסף, יש לי שתי קבוצות שפתחתי בתל אביב, בנוסף לזה. אני עובד במשרד סטודנט, באדידס, בתור מפתח עסקי, DDC Stores, משמע, מנתח את החנויות, עושה תוכנית עסקית של החנויות. זה הכל נראה לי, בינתיים. תודה אופק, דקלה. אז נעים מאוד, אני דקלה ואני מנהלת את המרכז קריירה. ואנחנו באמת גוף פה שנמצא פה במכללה עבורכם, שכל מה שקשור עוזר לכם בכל תהליכי המיצוב והתהליכי הקריירה שלכם ופתיחת דלתות בשוק התעסוקה. אני מניחה שאנחנו ניפגש, מי שסטודנט בשנה ב', אני ניפגש איתו בסמסטר הבא בקורס ניהול קריירה, ומי שסטודנט בשנה א', אנחנו ככה עוד, יש לנו עוד הרבה, יש לנו דרך ארוכה ביחד. וואו, קורס ניהול קריירה, איזה כיף לכם. איפה זה היה לפני 10 שנים? אז נעים מאוד, אני אפרת אגסי פלדמן, אני מנהלת גיוס באינטל, יש לי בערך 15 שנה ניסיון בעולם הגיוס הטכנולוגי. למדתי מיכל המינה לפני, כן, 10 שנים לדעתי סיימתי, משהו כזה. התחלתי בעצם בעולם התעסוקה, התחלתי בחברות השמה, למדתי תואר ראשון במדעי התנהגות, ואז עשיתי פה תואר שני מנהל עסקים. ובעצם לאורך כל הלימודים שלי, אפילו לפני הלימודים של תואר ראשון, עבדתי במגוון של עבודות. כל העבודות, כמעט כולם היו בחברות גדולות, התחלתי בשירות לקוחות, שימור לקוחות, ואחר כך התחלתי בעצם בתואר הראשון לעבוד בחברת השמה, בחבר, בנישה. עבדתי בגוגל 7 שנים, אחר כך באינטואיט, אינטל, והיום באינטל. זהו, בינתיים. תודה רבה, אפרת. אופק, אז נתחיל איתך. כיוון שאני יודעת שאתה לוקח לעצמך עוד התחייבויות מעבר ללימודים, אז אם אתה יכול לשתף אותנו, מה בעצם אתה עושה? אז ועשית. בעצם לקחתי בערך כל מה שהיה אפשר לקחת. משנה א', התחלתי עם מועדונים, אז היה פה המועדון הגלובלי, דן מכיר. בעצם משלב סטודנטים של תוכנית חילופי סטודנטים, והיינו שם כל מיני צוותים, לקחנו עלינו לעבור כל מיני הרצאות ביחד. השתתפתי ב-A-Team, שזה עוד איזשהו פרויקט של המכללה שכבר לא קיים. עשיתי תוכנית חילופי סטודנטים באוסטריה, ממש לפני הקורונה, חזרתי 3 שבועות לפני הסגר הראשון. כן, דיכאון ישר. תוכנית מנטורינג שעשיתי בסמסטר האחרון שלי, שדקלה יכולה לספר עליו. תוכנית אינטרשיפ, בעצם נכנסתי לאדידס במסגרת תוכנית ההתמחות של המרכז לניהול קריירה. עשיתי 2 תוכניות אינטרשיפ, 1 בסטארט-אפ בשם טטרי, ועכשיו אני באדידס. כל מיני פרויקטים, משלחות בינלאומיות, דברים מהסוג הזה. לקחתי על עצמי עוד קורסים, כמו שאתם רואים, אני סוג של שנה ד'. נראה לי זהו. אוקיי, תודה אופק. גל, איך הגעת בעצם לתחום העיסוק שבו אתה עוסק? אז מגיל מאוד מאוד צעיר התעסקתי, או עניין אותי כבר בתיכון, כל עולם ההשקעות, עולם הנדלן, עולם העסקים, כלומר אני הבנתי בגיל מאוד צעיר מה מושך אותי, או חשבתי שהבנתי, והתחלתי לבנות את המהלכים שלי כבר בגיל מאוד צעיר, אם זה את ההשקעה הראשונה שעשיתי בגיל 16, שקניתי איזה שובר של מניה, ומשם ככה התחלתי להעמיק ולחקור וללמוד. גם כל הזמן חיפשתי מסביב את מה שנקרא את ההזדמנויות או את הקיצורי דרך, איך אני יכול היום לא לעבור תהליכים מאוד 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 ארוכים שיכולים לקחת לפעמים קריירה שלמה ולהגיע לאיזה יעד מסוים, אלא להסתכל על האנשים שמסביבי, על הפרויקטים שקורים מסביבי, אם זה במכללה, אם זה בחיים הפרטיים, ולנסות להבין איך אני נותן מעצמי וכמובן לוקח ומצליח להתקדם לעבר המטרות. אז את העסק הראשון קניתי אחרי הצבא פחות או יותר, מצד כסף שחסכתי ועם הלוואה שלקחתי מהבנק. זה עסק שעבדתי בו, שזה הקריוקי, וככה
במקביל גם קצת עשיתי נדלן עם השותפים שלי, והייתה לנו למשפחה יחידה או שטח ברחובות, ושם התחלתי לחשוב איך אפשר להפוך את השני דונם האלה של בית פרטי לאיזשהו בניין וקצת לדאוג לי ולאחים שלי ולבני דודים. באמת התחלתי עם המשפחה לקדם עסקת קומבינציה, ומשם ההתאהבות בנדלן הייתה ככה ממש ברגע. והקורונה נתנה לי את הדינג דינג, פתאום הקריוקי נסגר, שזה שאב ממני זמן משאבים ואנרגיה, ואני רגע אומר, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? התחלתי לחפש את ההזדמנות הבאה, התחברתי לבחור שהכרתי, רואה חשבון גם כן בוגר של המכללה, וביחד התחלנו לעשות את הדבר הזה שנקרא אינווקס, היום מכשירים משקיעים ועושים פרויקטים יזמים בישראל, מכרזים של רשות מקרקעי ישראל, וגם השקעות בארצות הברית קצת, בעיקר מולטי פמילי, מי שמכיר. יפה מאוד. תודה גל, מרשים מאוד. ג'ני, את מאוד פעילה ברשתות החברתיות, בעיקר בהקשר של סטודנטים והקשר שלהם לתעשייה. אני אשמח אם תדגישי למה הדבר הזה חשוב. טוב, אז אני... התשובה שלי תתחלק לשני חלקים. אני רוצה לספר רגע אולי קצת יותר על הרקע שלי ולמה, ואז זה ייתן הסבר קצת יותר מעמיק ללמה הדבר הזה חשוב לי. מעבר לזה שאני עובדת היום בוויקס, עברתי איזשהו תהליך כדי להגיע לשם, והתהליך הזה היה מאוד ארוך ומאוד לא פשוט. מעבר לזה יש לי גם פודקאסט שעוסק במערכות יחסים מקצועיות, שיתופי פעולה, שותפים, כל העולם הזה. שנקרא תורת היחסים, שמעניין אותו. וכל הדבר הזה בעצם מגיע מאיזשהו מקום של כאב ושל חוסר. בעצם גדלתי בצפון ובכלל לא נחשפתי לשוק ההייטק ולהזדמנויות האלה, וגם לא למדתי דברים שהיו קשורים לתחום הזה. הייתי בתפיסה שלי, חשבתי שאני מאוד אומנית, למרות שתמיד הייתה לי איזושהי זיקה טכנולוגית ש... לא ידעתי להצביע עליה, וגם לסביבה שלי לא היו את הכלים להצביע ולהכווין אותי. בצבא הייתי לוחמת, הייתי ביחידת חילוץ והצלה. ולמעשה, אחרי שהשתחררתי, אני בעצם התחלתי מאפס. ולא היה לי לא את הכלים, לא את הידע, ולא את ההכוונה. ומה שעשיתי, התחלתי לשאול את עצמי שאלות, ולחקור ופשוט לקרוא. לקרוא באינטרנט, לשאול אנשים, לדבר עם אנשים, על כל דבר כמעט. ואז גיליתי למעשה קצת יותר לעומק על סטארט-אפים ועל החברות הטכנולוגיות שיש בארץ, והתחלתי מאוד להתעניין בזה ולהעמיק בזה. והבנתי שהפער שקיים אצלי הוא כל כך גדול, שהוא ידרוש ממני לעבוד הרבה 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 יותר קשה. כנראה מאנשים אחרים. ומה שעשיתי זה בעצם התחלתי לחשוב, זאת אומרת, כשנכנסתי למכללה ובחרתי בפקולטה למינהל עסקים, זה היה גם מתוך איזושהי הבנה כבר, ואחרי מחקר מעמיק, שהבנתי שיזמות זה משהו שבוער בי וזה מה שאני רוצה לעסוק בו, וגם יש לי את הזיקה הטכנולוגית, אבל אני גם לא רוצה לסגור את עצמי למשהו מאוד ספציפי. והאמנתי שפה אני אקבל את הכלים, וכשנכנסתי בעצם ללמוד פה, אז כמו אופק, ניסיתי לקחת הכל מהכל, וזו הסיבה העיקרית שאני מדברת על הדברים האלה, גם ברשתות החברתיות, שכתבתי בקהילת סטארט-אפ פור סטארט-אפ ובעוד מקומות, אני רושמת על זה בלינקדין שלי, כי דווקא מתוך המקום של הפערים, של החוסר ידע, אני מרגישה שזאת שליחות ושזה חשוב לדבר על הדברים האלה, זאת הסיבה גם שהקמנו את הפאנל הזה, כי אנחנו הרבה פעמים מאוד נוח להישאר במקום האדיש, או להגיד, אוקיי, אחרי התואר, או מתישהו זה יקרה, מתישהו הזדמנות תבוא, הכלים האמיתיים שאני מנסה להעביר ברשתות החברתיות, זה איך פרקטית אפשר לעשות את זה בכל שלב, ולא לחכות שמשהו יקרה לי, אלא איך אני מייצר את הקשרים האלה, איך אני... בעצם מזהה את ההזדמנות ומפתח אותה. Okay, אז זה באמת מוביל אותי לדקלה, שהיא ממרכז פיתוח קריירה, וחשוב לי לשאול מה בעצם המכללה מציעה, ולמה חשוב לסטודנטים לקחת את זה עכשיו, למה שלא יחכו לסוף הלימודים שלהם, ואז ידאגו לקריירה. אני חושבת,
הדברים מאוד ברורים, כי אני חושב בתקופת הלימודים, לצד הידע, גם שוק התעסוקה מאוד משתנה בשנים האחרונות. היום מעסיקים יותר מתמיד, לצד הלימודים, רוצים להיות חיים עם ערך סגולי נוסף, עם ידע, מיומנויות, עם ניסיון. ואני חושבת שהמכללה מאפשרת לכם, באמת, כמו שהסטודנטים אמרו, לקחת ולהתנסות בהמון המון דברים. במהלך הלימודים אתם יכולים לנסות, להיקשל, לקחת עוד פרויקטים, וככל שאתם תאשרו את עצמכם, אתם תדעו גם לדייק מה מתאים לכם, ולא לחכות לסוף התואר ולהגיד אני עכשיו מחפש עבודה, כי זו לא זאת המטרה שתסיימו את התואר ותחפשו עבודה. המטרה שתוך כדי לימודים, אתם תחוו, תלמדו על עצמכם ותתנסו, והמכללה כחלק מתוך מה שהיא מציעה, עם חיבור עם שוק התעסוקה, מאפשרת לכם המון הזדמנויות. גם בתוך בתי הספר, גם בפרויקטים הכלל מסלולים, אם זה ה-Education, אם זה גם בתוך אגודת הסטודנטים המועדונים, אם זה ה-Internship, אם זה היצע משרות, חוויות, באמת יש לכם פה מנעד מאוד מאוד רחב של אפשרויות, כדי לאפשר לכם גם לדייק אתכם וגם ללמוד יותר תוך כדי לימודים מה מתאים לכם. אז לא כדאי לחכות לסוף התואר ואז לחפש עבודה. וזה גם שוק התעסוקה מחבק יותר את מועמדים, ש... צברו עוד ערכים נוספים מעבר לצד של הלימודים. אוקיי, תודה דקלה. אפרת, לך יש ניסיון מאוד גדול בגיוסים בחברות גלובליות, בינלאומיות, כמו גוגל, כמו אינטל. האם את יכולה לשתף אותנו במה את מחפשת במועמדים מעבר לפן המקצועי הספציפי של התפקיד? עכשיו? מעולה. כן, אז... קודם כל, הנושא הזה של התמחויות ולהתחיל לייצר הזדמנויות של נטוורקינג ולעשות דברים שיש להם ערך מוסף מעבר ללימודים, כבר בזמן הלימודים, באמת התחיל, אני חושבת שבכמה שנים האחרונות צבר תאוצה מאוד מאוד גדולה. כשאני הייתי סטודנטית פה לפני 10 שנים, זה היה ממש לחכות, תואר ראשון בכלל לא דיברו בכלל על עבודה, זה רק היה לקראת סוף תואר שני, שככה התחילו לרחרח רוב הסטודנטים. אני חושבת שיש לכם פה מתנה ענקית, גם אבל שוק השתנה, וזה שאתם פה במכללה ויש לכם כזה מרכז, וזה באמת, יש פה טרנספורמציה מאוד מאוד גדולה. אז באמת לקחת את זה בשתי ידיים, והשוק באמת, אני מסתכלת לפה, רגע, אני מסתכלת פה, כולם יושבים פה, ואני כזה. אז אני חושבת שבאמת, אם אני מסתכלת באמת 10 שנים, 12 שנה אחורה, מה שהיום, זאת אומרת, באמת הטרנספורמציה הגדולה הזאת, היום באמת כרוב המעסיקים כשהם מחפשים, אינטרנים, שזה יכול להיות גם מקצועות הטכניים וגם מקצועות הלא טכניים, כן רוצים שיהיה איזשהו ניסיון, איזשהו ערך מוסף. אתן דוגמאות לערכים מוספים, סממני הצטיינות, אנשים שהצטיינו בכל מיני דברים, שזה לא בהכרח באיזושהי עבודה ספציפית. זה יכול להיות באיזושהי התנדבות שהם עשו איזשהו משהו באמת חריג. כאילו המטרה היא לראות דברים מעבר לסטודנט הממוצע שרק לומד, וככל שיש לכם התנדבויות, פרויקטים, פרויקטים קהילתיים, אינטרנשיפ בכל מיני, זאת אומרת, אינטרנשיפ של קיץ או במהלך השנה, אפילו לא צריך להיות משרה מלאה, אפילו משרה ממש ממש חלקית, יכול לתת לכם בעצם יתרון לעומת סטודנטים אחרים. עכשיו אני יכולה להגיד שזה לגבי, זה באמת קרוס דה בורד לגבי כל המקצועות. זה לא אומר שלא ניקח סטודנט שאין לו בכלל ניסיון, אבל כשיבוא סטודנט כזה מול סטודנט שיש לו ניסיון, גם אם זה שוב, זה לא ניסיון מעבודה, אלא ניסיון התנדבותי או פרויקטלי, שיש לו בעצם מונח שאנחנו קוראים לו Transferable Skills, שהוא צבר בעצם Skills, יכולות מסוימות בתוך ההתנדבות או בתוך הפרויקט, ובתוך אותה התנסות ספציפית, זה לא משנה אם זה עבודה או באמת באותה התנסות, ברגע שיש את היכולת, אז יש את היכולת. ואז יש לו יתרון לעומת סטודנטים אחרים. אני יכולה לחזק את מה שהיא אומרת. אני רוצה להגיד שבשנה א', ושנה ב', ואני מאמינה שאופק יוכל גם לחזק אותי על הדבר הזה. אם לדבר שנייה ברמה היבשה, מה שעשיתי זה הייתי באגודת הסטודנטים, אחר כך קידמתי פרויקטים יזמיים פה בתוך המכללה, אחרי זה עשיתי אינטרנשיפ, מהאינטרנשיפ הלכתי לעבוד אצל אחד המרצים בחברה לייעוץ לסטארט-אפים, ואז התקבלתי לוויקס. אבל עד אותו רגע שלחתי, משנה א', התחלתי לשלוח לוויקס ולעוד חברות אחרות, למנדי, לפייבר, הרבה חברות, את האינטרנשיפ שלי עשיתי בפייבר, לא בפייבר, זה שתי חברות שונות, ואמרו לי לא כל הזמן. זאת אומרת, אני לא זוכרת בדיוק את המספר של
כמה קורות חיים שלחתי ועם כמה מגייסים דיברתי, עד שקיבלתי את הקן הראשון שלי לעבודה אמיתית. זאת אומרת, אחרי שכבר עשיתי אינטרנשיפ, 4 חודשים, אחרי שהייתי עוד 3 חודשים בעבודה אצל אחד המרצים, אחרי שקיבלתי את הקן הראשון שלי, זה היה מטורף, כי אתה פתאום מבין שמה שעשית עד אותו רגע, אתה מסתכל בדיעבד, ואתם אומרים, וואו, כאילו, היה לזה משמעות. הייתי גם מצטיינת חברתית, שזה מה שבעצם את אומרת, וכל דבר כזה, זה היה עוד תוספת ועוד תוספת ועוד תוספת, ליצור איזשהם גם קורות חיים וגם סקילסט, שהוא הרבה יותר רחב מרק לדעת לצורך העניין לעשות פיתוח עסקי, או לדבר עם לקוחות, או לכתוב קוד. זה משהו שהוא באמת, איך השתמש בביטוי? קרוס... טרנספרבל סקילס. טרנספרבל סקילס וסופט סקילס משולבים, שהם הופכים אתכם לאנשים שיודעים לנתח סיטואציות בצורה יותר נכונה, להוביל, לנהל דברים, דווקא מתוך המקום של הניסיון, ולאו דווקא מתוך מקום של האם התקבלתי לאיזושהי עבודה או לא. אז זה משהו שחשוב לי לציין אותו, כי זה דורש הרבה אומץ והבנה של על מה מסתכלים ועל מה אני משקיע את הזמן והמשאבים שלי. אופק, הרבה מאוד, תודה ג'ני, הרבה מאוד סטודנטים לא יודעים בדיוק מה הם רוצים לעשות שהם יהיו גדולים. אתם יודעים שהם לומדים מימון, מערכות מידע, שיווק או כל דבר אחר, יזמות, חדשנות וניהול בינלאומי, אבל הם לא יודעים בדיוק מה הם רוצים. איפה היה הרגע שאתה כן ידעת לאן אתה הולך או לא, והאם היו קשיים בדרך ומה הם? אוקיי, אז שאלה באמת רחבה. קצת מורכבת, כן, סליחה. אבל אני אתחבר גם לדברים שג'ני אמרה וגם לדברים שדקלם. בגדול, אני מסתכל על הדברים כלא עשיתי דברים, סיימתי. זאת אומרת, בוא נלך שנייה אחורה, אני בא מתחום הספורט. הרבה אנשים שאני מאמן או שאני איתם בקבוצה, בעיקר חבר'ה צעירים, שמים משחק, מפסידים, אוי אוי אוי, הפסדתי. אבל הם לא מבינים שיש 20 עונות, 70 משחקים, וצריך להסתכל על הדברים בצורה רחבה. איך זה בא לידי ביטוי בעולם שלנו? אני אומר, תואר או איזושהי מטרה גדולה, לא בהכרח כאילו צריכה להיות קיימת. אני לא צריך שיהיה לי מטרה, אני לא יודע איזה עבודה חלומי שאני רוצה שאני אהיה גדול. אני יודע מה אני אוהב, אני יודע מה אני רוצה לעשות, אני יודע במה אני טוב בו, אני יודע שאנשים יכולים לחבר אותי, ועל זה אני מסתכל. עכשיו, איזה קשיים יש בדרך? כמו שג'ני אמרה, פשוט לעשות. כאילו, אם נזרוק את האבן לאגם, איך אומרים את זה? יצאו אדוות? לא אמרתי את זה נכון, אבל הבנתם את העניין. פשוט לבוא ולעשות, לדבר עם אנשים, לשמוע פודקאסטים, ג'ני, להקשיב לאנשים, ליצור מינגלינג לעשות, להיכנס למועדונים, אינטרנשיפ, אדיוקיישן, כל הדברים האלה יכולים ללוות אותנו ולקדם אותנו. עכשיו, אמרנו שעולם התעסוקה משתנה, אני חושב, לפי מה שאני ראיתי עד עכשיו, מהניסיון המאוד קטן שיש לי, שהמכללה כן עושה מאמץ להתאים את עצמה לעולם התעסוקה. אם זה בקורס ניהול מוצר, שאני לקחתי ב-Education, או Data Visualization, שזה גם קורס מאוד מאוד מעניין, ושזה דברים חשובים. בסופו של דבר, שאני עולה לישיבה עם סמנכלית פיתוח עסקי מגרמניה, באדידס, והיא צועקת, מרימה את הכל על מישהו אחר, למה הוא עשה ככה וככה, בזמן שאני עשיתי משהו שלמדתי במכללה, אני חושב שזה עשה את שלו, זאת אומרת, זה ערך המוסף. אז לבוא ולעשות את הדברים האלה, לדעתי, זה אחד. דבר שני, גם הקשר עם הבני אדם, עם האנשים. אתם, גל ואני היינו באייטים ביחד. עכשיו, אני לא... מה זה? מה זה אייטים? אייטים זאת הייתה איזושהי תוכנית כשאני הייתי בשנה א', שלקחו, אני חושב, 3 או 4 סטודנטים מכל פקולטה, ועשו מהם איזו קבוצה, איזו נבחרת נקרא לזה, שלמדנו כל מיני דברים, דברים אקסטרה, אנליטיסקית, היה איזושהי תוכנית כזאת, והיינו צריכים, היו כל מיני משימות, לא משנה. לא בדיוק, לא, זה... לא משנה, זה לא קיים כבר, אבל העניין הוא, הנקודה,
שאני יצא לי להכיר אנשים מעיצוב, מתקשורת. עכשיו, אנחנו ביחד באותה כיתה, אנשי מנהל עסקים, אנשי מימון, אנשי כל הדברים האלה, אנחנו פחות או יותר באותה צורת חשיבה, אותה אוריינטציה. ברגע שיש איתי אנשים משיווק אפילו, אני חושב שאני לומד פה, אני ראיתי כמה פרצופים משיווק שנה ב' שהייתי בקורס, קורס אקסטרה שאני לוקח, גם שיווק, גם תקשורת, גם עיצוב, גם משפטים, גם כל הדברים האלה, אתה לומד, כי בסופו של דבר בחברה, בחברה בינלאומית איפה שאני עובד, אתה לומדים להתנהל עם אנשים שהם טיפה אחרים, טיפה חשיבה אחרת, אפילו השפה המקצועית היא שונה, וצריך לבוא וללמוד, וככה אנחנו לדעתי ניצור איזשהו בידול יותר טוב בהשוואה לאחרים, כי עולם התעסוקה באמת משתנה ויותר קשה. באמת כל הטרנד של המולטי-דיסציפלינריות, זה משהו שמאוד מאוד חזק. אז נגעת בנקודה, זה המונח המדויק, מאוד מאוד נכונה. רוצה להרחיב על זה? אז אפרת, כבר אני אחזור לגל, רציתי לשאול אותו משהו, אבל אני רוצה לשאול רגע את אפרת, באמת מבחינה מקצועית, מה את מצפה בעצם ממועמדים? אפילו אצלכם, מה הם צריכים לדעת ברמת המיומנויות שלהם? את יכולה לתת לנו דוגמאות? שוב, אני אחלק את זה באמת, אני שמה באמת, רוב הקריירה שלי זה התעסקות במועמדים טכניים, אז אני שמה רגע את זה בצד. אם אנחנו נסתכל באמת על מועמדים שיותר סופט, מועמדים שהם, אתם באים מתחום הסופט סקילס, כמו מנהל עסקים, משאבי אנוש, גיוס, אז באמת הדגש על הניסיון ועל היכולות של הסופט סקילס זה משהו באמת על מה שגל, נכון? אופק. דיבר עליו באמת על ה-360 הרחב יותר, ההתנסויות, גם מה שג'ני דיברה, זאת אומרת לעשות המון דברים מכל מיני סוגים, ההתנדבויות, הפעילות החברתית, זה דברים שמאוד מאוד שמים דגש, כי זה דברים שבעצם מבליטים מול מועמדים אחרים שאין להם את הדברים. ומועמדים טכניים בגלל השוק, איך שהוא נראה היום, ההיצע והביקוש, יכולים לסיים תואר שלם, להגיע לממוצע גבוה ולא לעשות שום דבר מעבר, עדיין ימצאו משהו. כמובן שמי שיעשה הרבה מעבר ימצא אולי משהו הרבה יותר טוב. אבל מועמדים שמגיעים מהתחום של הסופט סקילס חייבים, חייבים, חייבים להתחיל לעבוד, לצבור את, לא, שוב, לא חייב עבודה בתשלום, להתחיל לצבור התנסויות כאלה ואחרות מההתחלה כדי לייצר לעצמם את אותו בידול. והייתי רוצה ככה לשתף איזו אנקדוטה קטנה באמת מהניסיון שלי. אני התחלתי את שוק העבודה באמת בתחום הגיוס ב-2008, כשהיה את המשבר הכלכלי. הייתי ככה עם שנתיים, שלוש, עם ניסיון בהשמה, והשוק נפל ולא הייתה קיימת עבודה. פיתרו כמעט את כל הסניף, עבדתי אז בחבר, בתחום ניסיון בגיוס טכנולוגי. ומה שהציל אותי זה שפתחתי בלוג, בלוג בגיוס, והתחלתי לפתח את כל התחום של רשתות חברתיות. הייתי הראשונה בארץ שהיה לבלוג, שוב, אני לא יודעת, כולכם פה נורא צעירים, אז אני מניחה שאף אחד לא כך מכיר, אבל זה היה הבלוג הכי גדול בארץ בגיוס ורשתות חברתיות, וזה בעצם מה שיצר לי ערך מוסף. הבלוג בעצם מצד אחד פנה לעולם של המגייסים ונתן להם טיפים, ועזר להם בתוך התקופה מאוד מאוד קשה, ומצד שני גם עזר למועמדים בתקופה הקשה. זו הייתה תקופה במשבר של 2008, the big recession, שפשוט לא הייתה עבודה. והטיפים שלי והעזרה שלי והבסיס היה באמת לקחת את היכולות ואת הכישורים שלי ולעזור לאחרים. יש פה המון בלתת. נתתי ולא ידעתי לאן זה יוביל. צריך להתחבר לאופק למה שאתה אמרת. נתתי מהכישורים ובסופו של דבר היקום איכשהו יחזיר את הדברים אליי. ואחרי שנתיים באמת התחלתי לעבוד בגוגל. אני זוכרת שהייתי פה במיכל המינל ועבדתי בגוגל וכזה אמרתי, אוקיי, אם אני כבר עובדת בגוגל, מה אני צריכה לבוא ללמוד? היה לי מין דילמה כזאת. אני זוכרת שהייתי מאחרת לקורסים והמרצים היו אומרים לי, יא טוב, היא כבר עובדת בגוגל, מותר לה קצת לאחר. זה היה כזה, זה בעצם היה הארגון הראשון שעבדתי בו, והמשכתי לעשות בעשייה, אבל אני ככה, אולי בהמשך עוד יוסיף דברים. תודה. אז גל, אם אני סטודנטית שנה א' או ב', מה אני עושה מחר בבוקר? מה עושים? וואו, זאת לדעתי אחת השאלות הכי חשובות שיעלו פה בפאנל, כי אני חושב שאם אני שם את עצמי רגע כסטודנט, שנה א', שנה ב', אני חושב שמה שמבחין ביני לבין סטודנטים אחרים שיושבים איתי בספסל לימודים זה עניין של התפיסה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד אנשים שמרגישים שכשהם סטודנטים הם רק סטודנטים. עכשיו תחשבו, זה די אבסורד, כאילו אפילו כשהיינו בתיכון נגיד או בבית ספר יסודי, אמנם היינו תלמידים, כן?
אבל היה לנו איזה תנועת נוער, היה לנו איזה חוג או איזה תחביב, ומשום מה, כשאנחנו הגענו לאקדמיה, אז הטייטל של סטודנט נשאר כסטודנט. וזה משהו שמאוד הפריע לי ברציונל, שלא יכול להיות שמה שאני צריך לעשות זה לבוא 3 פעמים בשבוע ללמוד, לעשות עבודות בית, ובזה מסתכמים החיים. זאת אומרת, זה לא הגיוני ששמים פאוזה עכשיו של 3 שנים, הייתה פאוזה מספיק גדולה בצבא, ועכשיו הגיע הזמן רגע להשקיע בעצמי. אז אני יכול להציע לכם מהמקום שלי ומהניסיון שלי, זה באמת תעשו, תנסו לגעת בכמה שיותר תחומים, תנסו להתמקצע בכמה שיותר דברים, ואתם צריכים לזכור שברגע שאתם נכנסים לאיזשהו תחום, גם אם אתם 15% בתחום הזה או 20%, עדיין יש לכם ערך לתת לאנשים שעוד לא נכנסו לתחום, עדיין עברתם איזשהו תהליך שיכול לעזור לכם ולתת לכם כל מיני מיומנויות שיקדמו אתכם הלאה בפן האישי ובפן המקצועי. ואני יכול להגיד על עצמי שמעבר למה שהתעסקתי, הייתי גם באקסלרטור של האוניברסיטה העברית, באיזה סטארט-אפ בעולם הפוד-טק, והיינו גם אפילו מאוד קרובים לגיוס, אבל עזבתי את זה כי זה תחום שפחות עניין אותי. אבל המיומנויות העסקיות והאנשים שהתערבבתי איתם והתחושת מסוגלות שפיתחתי, מביאה אותי היום באמת להתמודד עם הרבה מאוד אתגרים שאני בחלקם גם נכשל, כן? לא הכל זוהר ומצליח ונחמד, אבל גם הכישלונות האלה בסוף זה בטס, זה שיעורים שאני לוקח איתי, ואם אני אתחבר למה שאופק אמר על הספורט ועל ההפסדים, אז רגע בואו נלמד איך מתמודדים עם ההפסד הזה, למה הוא קרה, אבל הכי חשוב, בואו תמצאו דברים שהצלחתם היום ותלמדו מה אתם עשיתם שהוביל אתכם להצלחה, ופשוט תעתיקו את זה, כלומר לתחקר כישלונות זה נחמד, זה אחלה, אבל בואו נלמד מהצלחות, זה מה שאני מאמין בו וזה ככה מה שמנחה אותי. כן, אופק, יש לך משהו לסיים? אני אוסיף לגל, בנושא של ההפסדים או ההצלחות, יכול לפחות לדבר בשם עצמי, אנחנו כולנו פה ביחד, אני לא יותר טוב מאף אחד, אני הרוב נכשלתי. כאילו, הרוב אני נכשלתי. העניין הוא בהזדמנויות שאנחנו יוצרים לעצמנו. עכשיו, בוא נלמד מההצלחות, בוא נחשוב קדימה וגם נסתכל על העכשיו. כשבאתי וגם בשנה א' התחלתי לשלוח CVs לכל מיני, קורות חיים לכל מיני מקומות, וקיבלתי לא, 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 לא התחלתי לשאול למה, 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 למה. חלק ענו לי, חלק לא. ואז אמרתי, טוב, מה, אני לא מספיק טוב? כאילו, כולם אומרים שאני טוב, אני סטודנט טוב, אני טוב בדברים שאני עושה, אני תמיד משתדל להיות מוביל. מה קורה? החלטתי החלטה, בוא נהיה מנכ"ל של עצמי. אני אעשה כל מיני דברים, ובסוף אנשים ישרתו אותי. זאת אומרת, אני הולך ל-education, צריך להגיד תודה שהם משרתים לי את החברה שנקראת אופק. אוקיי? זה נשמע מפגר, אבל זה דרך מאוד נחמדה להסתכל על זה. עכשיו, חילקתי את עצמי לשתיים. אחד, המנכ״ל של עצמי, המנכ״ל של החברה שנקראת אופק, שעובד כמנכ״ל, מסתכל קדימה, בונה כלים, לוקח דברים הלאה, יוצר אינגייג'מנט, עושה דברים, וגם הבן אדם שאני היום. אני היום, אבל מחר אני יותר טוב. אבל הנקודה שלי זה שהיום אני, היום איך שאני, עושה הכי טוב שלי, והמנכ״ל שלי, מכין כלים לעתיד. איך מכינים כלים? מסתכלים על מה שעשיתי. אומר שלום, ואם מישהו לא עונה לי, אז אני חושב למה הוא לא ענה לי. סתם דוגמה, אוקיי? למה, איך לשפר לעתיד. אם מצליח, יופי. רק עוד ממש משפט אחד. בסוף אני חושב שהכי חשוב זה שכל מה שאתם עושים בו, לא משנה אם זה עכשיו עבודה בלימודים, או אתם הולכים לרעיון עבודה, או אפילו בונים לעצמכם פרופיל בלינקדין, פשוט תעשו את זה הכי טוב שאתם יכולים, כאילו, אנחנו גם ככה כבר משקיעים זמן, משאבים, אנרגיה, לפעמים כסף בלעשות משהו, אז כאילו, תעשו את זה the best, בואו תעשו כל דבר the best, זה מה שאני מנסה לעשות, וזה לא תמיד עובד, כן, אבל עצם המחשבה הזאת של לעשות הכל הכי טוב שאפשר, ולא לוותר לעצמי, וזו מלחמה שהיא נוראית, ויש הרבה ויתורים לאורך הדרך, אבל בסוף, אם אנחנו רוצים מה שנקרא call to action, כן, ולצאת עם משהו אחד מהדבר הזה, מהפאנל המדהים הזה היום, זה פשוט לעשות הכי טוב שאנחנו יכולים בכל דבר. וברגע שעושים הכי טוב, פשוט דברים קורים. זה האינרציה של העולם שתפתח לכם הזדמנות, שאיזה קשר שיצרתם פתאום יחזור אליכם, ובגלל שעשיתם משהו שבכלל לא קשור, פתח לכם איזה דלת. אז כן, רגע, אמרת הכי טוב ואמרת רעיון עבודה, אז אני חייבת לשאול את אפרת, אם יש לך לתת לנו טיפים לרעיונות עבודה?
לסטודנטים שלנו. כן. תספרי לנו סודות. סתם רק להוסיף שאני אתחבר שאמרת שאתה מנכ"ל של עצמך, אז אני זוכרת שבשיעור שיווק ראשון שהייתי פה במכללה, אמרתי, אני המוצר. אני המוצר וכל המיתוג והכל הולך סביבי, נפל לי, היה לי מין אינסייט כזה, אז התחברתי שבאמת ה... כן. טיפים לרענות עבודה. אז קודם כל, הטיפ הראשון שהכי חשוב, זה קודם כל לבוא כשאתם עשיתם איזושהי הכנה. לא משנה לאן אתם הולכים, לאיזה תחום, באמת לאיזה סוג של תפקיד, לאיזה מקצוע. חשוב מאוד לעשות הכנה מאוד מאוד טובה. יש קצת לאחרונה איזשהו מין זלזול, כי יש המון היצע של משרות, בעלייה של רשת פרחי השוק אחרי הקורונה, שאנשים לא מגיעים מספיק מוכנים, נראה שיש היצע מאוד גדול של עבודות, אז כן, ולא באים, לא עושים את המחקר כמו שצריך לפני הרעיון. כשאני מדברת על מחקר, זה אומר לקרוא על החברה, לקרוא על התפקיד, לבקש מאותו מגייס או מגייסת שמנהלים את התהליך, להבין בדיוק מי מראיין אתכם, מה אורך הרעיונות, להגיע עם שאלה אחת או שתיים שאתם רוצים לשאול את כל מראיין. היום, בתהליכי הרעיונות, לא כמו שהיה פעם, זה לא רק שהמראיין שואל שאלות ובעצם התהליך הרעיונות הוא סינון, אלא תהליך הרעיונות גם מהצד של אותה חברה זה תהליך מכירתי, ובעצם מאוד מאוד חשוב שגם אתם מהצד שלכם תראו שהמקום הזה מתאים לכם, ולכן חשוב שכן תבוא עם אותם שאלות, שתוכלו לשאול את אותו מראיין, כדי באמת להבין אם זה המשרה עבורכם. אני חושבת שדיברתי על זה באמת להבין מי המראיינים. היום יש באמת ברשתות החברתיות מאוד מאוד קל להסתכל, ואם זה להסתכל על הפרופיל לינקדין של המראיינים, להסתכל בפייסבוק. אני חושבת שהעניין של התקשורת והכימיה בתוך הרעיונות יכול להיות פלוס מאוד מאוד גדול, ויכול, כי בסופו של דבר בתוך הרעיונות זה לא רק חלק המקצועי, זה גם הכימיה והתקשורת ואיך שהרעיון מתנהל. אם אתם יכולים להציץ ברשתות ופתאום לגלות שאותו מראיין בעצם יש לו תחביבים כמו שלכם, ויש לכם איזשהו אייס ברייקר לתחילת הרעיון, סתם דוגמה למה זה יכול באמת לשמש. אוקיי, תודה. ג'ני, רצית להוסיף? רגע. לגבי רעיונות, ואני לגמרי מסכימה עם אפרת של לבוא מוכנים, כי חלק מתוך התהליך באמת, כי זה באמת תהליך המכירה שלכם, הנושא של הרעיון, ואתם גם תלמדו את זה. אנחנו, יהיה לנו גם בשנה הבאה, גם באמת דרך ככה מאוד משמעותית, באמת גם בעבודה פרטנית וגם בעבודה קבוצתית, באמת להתכונן, כי זה גם מסוג הדברים שצריכים להתכונן, כלבוא באמת בצורה המיטבית יותר, כי לא תמיד יש הזדמנות שנייה. אני חייב לתת דוגמה למה שאפרת פה אמרה על הכנה לרעיון. שימו לב, זה משהו שהוא... הוא קורא, ולפעמים אני יכול לדמיין את עצמי יושב פה בספסל הזה ושומע את מה זה להתכונן ברשתות חברתיות ולהבין מי הבן אדם, וכאילו זה נשמע לי איזה משהו רחוק. אבל סיפור אמיתי שקרה לי, והנה יושב פה פרופסור דניאל נתן שהיה דיקן עד לפני שנה, ולי יש איזו שאיפה לעשות תואר שני בארצות הברית, וככה רצה הגורל, ופרופסור נתן הוא בוגר של מוסד אקדמאי בארצות הברית שאני מאוד מאוד רוצה לגשת אליו. ואני בונה את התיק מועמד שלי כבר בערך שנתיים, וברגע שקלטתי שהוא בוגר שלו, שהוא בעצם הרצה ועשה את הדוקטורט שלו, אם אני לא טועה נכון, באותו מוסד, אז שלחתי לו מייל, הצגתי את עצמי, וביקשתי להיפגש איתו, כתבתי לו שאנחנו צריכים להכיר. ועכשיו אני ראיתי אותו פה, עברו בערך שנתיים מאז, והדבר הראשון שהוא אמר לי, שאני הסטודנט שאמר לו שאנחנו צריכים להכיר. אז רק שתבינו איזה כוח יש לדברים האלה, ולפעמים גם אם הרעיון עבודה היה בסדר גמור, או לא ידעתם לענות על איזה שאלה, או קצת הסתבכתם, לפעמים הקטע האישי הזה, הקונקשן עם לשבור את הקרח, זה יכול לתת לכם בוסט מאוד מאוד חזק, ובסוף כל מה שאתם צריכים לעשות, זה כדי שיזכרו אתכם. זה הכל. ג'ני, נשמח אם תוסיפי, ואם תוכלי גם להתייחס איך בעצם נראה סדר יום של סטודנט שהוא לא רק סטודנט לומד, אלא סטודנט שעושה עוד דברים. כן. אוקיי. אז אני רק רוצה להגיד שבאמת, תשימו לב, אתם לא הרבה אנשים פה באולם. אוקיי? ויש לזה סיבה. וזה קצת מתחבר לכל מה שנאמר פה בעשר דקות האחרונות. האחוז של האנשים שבאמת בולטים ובאמת נכנסים לשוק ההייטק,
לחברות בינלאומיות, פותחים עסקים, יוזמים, נכנסים, מתמודדים ללמוד במוסד אקדמאי בארצות הברית, זה אנשים מאוד ספציפיים, וזה לא אחוז גבוה של אנשים, ויש לזה סיבה. כי נראה לי שאם יש משהו שכל אחד יכול לעשות, אני לא בדיוק הכי רוצה להיות שם, כנראה שזה קל. ולהיכנס לדברים האלה ולעשות אותם זה לא קל, זה קשה. ואתם תעברו הרבה אתגרים. אז האתגר הראשון שלכם היה לבוא לפה ולהקשיב ולשים את הטלפונים בצד ולשים את הטיק טוקים בצד ולשים את כל הבעיות, ולכולנו יש בעיות ודאגות וקשיים בצד, ולשים את עצמכם באמצע ולשאול את עצמכם מה אני עכשיו יכול או יכולה לעשות כדי לקדם את עצמי ולעשות איזשהו אקשן אמיתי כדי לקדם את עצמי למקום הזה. כי זה לא נופל עלינו. זה עבודה קשה שמתחילה, תכף אני אגע בסדר יום, אבל כל מה שנאמר פה זה לדעת לבלוט, זה לדעת לקרוא ולחקור, זה לדעת להציג את עצמי בצורה נכונה, זה לדעת לזהות את האנשים שאני מתחבר אליהם ויכול ללמוד עליהם ולשאול אותם את השאלות האלה. לא לפחד, לא להתבייש. מי שמתבייש בסוף מתייבש, מה שנקרא. אז אתם לא יודעים כמה אנשים בשנתיים וחצי האחרונות שככה גיליתי על עולם הסטארט-אפים וההייטק, התחלתי להיכנס לכל הקהילות בפייסבוק, התחלתי לגשת לאנשים, להיפגש איתם לפגישות קפה, לשאול אותם את השאלות הכי מטומטמות שיש. אבל ככה צברתי ידע וניסיון. ככה הבנתי מה יותר מדויק לי, מה יותר נכון לי. ככה הגענו למצב שאנחנו יושבים פה ומדברים איתכם. אבל זה אחוז מאוד קטן של אנשים, שבפועל עושים את זה ולא רק מדברים על, ולא רק חושבים שאולי מתישהו זה יקרה. זה לא משנה אם אתם שנה א', שנה ב', שנה ג', או בכלל לא התחלתם ללמוד, או האחים שלכם, או לא משנה. המטרה היא מה אתם יכולים לעשות עכשיו. ואחד הדברים שאני אחבר את זה לסדר יום, הסדר יום הוא לא פשוט. לפעמים אני יודעת שגם החברים שלי פה, אבל לפעמים אין לנו שבתות וחגים. אני בכל שנה א', ובסמסטר הראשון של שנה ב', חוץ מהחופשים הגדולים של חגים, או כזה חופש בין סמסטרים, לא היה לי שבתות וחגים. כל שבת וכל חג זה לשבת ולתכנן דברים, ואם זה להשלים דברים בלימודים, ואם זה לכתוב את הרעיונות שלי, ואם זה לקדם מיזמים, ואם זה לדבר עם שותפים פוטנציאליים, ואם זה לתכנן את הזמן שלי בצורה שהיא סופר מדויקת, אני אישית מתנהלת עם גוגל קלנדר, זה הדבר שלי, ולחפש ולחקור על כלים טכנולוגיים שיכולים לייעל את הזמן שלי, ולהפוך אותנו ליותר אפקטיביים. כל הדברים האלה זה מה שמחפשים שם. זה מה שרוצים שתדעו לעשות. לנהל את ה... כמו שאופק אמר, לנהל את הסטארט-אפ של עצמי. אני הסטארט-אפ של עצמי. אי אפשר לדבר על לעבוד בהייטק, או ליזום, או לחשוב על איזשהו מיזם שהוא טכנולוגי, אם אני לא יודע לנהל את עצמי, אם אני לא יודע לנהל את הזמן שלי, נכון, את הרגשות שלי, את הסדר עדיפויות שלי. אז מה שעושים, כאילו אני גם מרחיבה על זה הרבה יותר לעומק בפוסטים שלי בלינקדין, זה קודם כל להבין מה הסדר עדיפויות שלי. אתם כרגע סטודנטים, ואם אתם רוצים להיכנס לשוק התעסוקה ולמקומות האלה, אז זה קודם כל להבין שאנחנו שמים דברים אחרים בצד, כי אי אפשר הכל מהכל. אז זה אומר שאתם צריכים לתכנן את הזמן שלכם ככה שאתם קמים מוקדם בבוקר, לצורך העניין הולכים ללימודים, אחרי זה, אם אתם צריכים את השעה המנוחה שלכם, אז את השעה המנוחה, כי גם זה מאוד חשוב, לדעת לעצור, לדעת לנוח, אחרת אי אפשר באמת לרוץ לטווח ארוך. ואחרי זה אני יושב על, על, על פרויקט שאני רוצה להוציא לפועל, אחרי זה אני שולחת מייל לדוקטור מרב מלצמן, או לקורין, או לדוקטור דניאל נתן, כי אני רוצה ליזום איתם איזה משהו. אחרי זה אני יושבת על ה-CV שלי, כי אני רוצה לשפר אותו כדי להגיש אותו ולדייק אותו לחברה שמעניינת אותי. וככה זה כל יום. ואני חושבת שלכל אחד זה אינדיבידואלי, וכמובן כל אחד מאיתנו סדר היום שלו נראה אחרת. אבל העיקרון בתוך הדבר הזה, זה קודם כל להבין מה הסדר עדיפויות שלי, ואז לנהל את עצמי רגשית בצורה שמתאימה לסדר עדיפויות האלה, להבין איך אני מתנהל מול פיתויים, איך אני
מתנהל מול, מול אירועים מאתגרים שיכולים להפריע לי בתוכניות. ואז מתוך זה באמת לגזור את, את הזמנים שלי ולהכניס אותם לאיזושהי מערכת מסודרת שתעזור לכם באמת להתמיד בזה לאורך זמן, כי גם זה נאמר פה כמה וכמה פעמים, להתמיד, אין דרך אחרת. אי אפשר לעשות משהו אחד ולשכוח ממנו, לא בספורט, לא בשוק ההון, זה רק עניין של התמדה וללמוד מהטעויות, כי אתם יכולים להתחיל ולעשות משהו לא נכון, וזה בסדר, כי אם לא תעשו את זה, לא תעשו אחרי זה כלום. קודם כל, לבנות לעצמכם איזשהו שלט של תוכנית, משהו להתחיל איתו, את הקלנדר הראשוני שלכם לשבוע, שכולל את המשימות הכי קריטיות, ואז משימות נוספות עליו, ולראות איך זה עובד, וכשזה לא עובד, לשנות, עושים פיבוט, משנים, לומדים, ככה מתפתחים, ככה ממשיכים. אין קיצורי דרך. תודה, כן, אופק. תכף אנחנו ניתן לכם גם לשאול שאלות למי שיש. אני, הייתה השאלה, היא איך מנהלים את הזמן. ובהמשך לג'ני, אני יכול לבוא ולהגיד שנכון, וגם גל אמר, צריך להוסיף דברים ולהיות אקסטרה, אבל באמת, לאורך זמן זה קשה. זה כאילו, זה משהו שהוא מאוד קשה לעשות. עכשיו אני שואל את השאלה, איך עושים את זה? כאילו, לכולנו חשוב להיות מצטייני דיקן, לכולנו חשוב לעבוד ב... לכולנו חשוב ללכת לחדר כושר. זה חשוב. אז למה, כאילו, איך אנחנו באמת מתמידים את זה? אז אני חושב שצריך להבין מה חשוב לי, ועד כמה הוא באמת חשוב לי. זאת אומרת, אם חשוב לי לימודים, יש לי סדר עדיפויות לימודים, עבודה, והכדורעף שלי, למשל. אז אני אומר לעצמי, אוקיי, אלה שלושת הדברים הכי חשובים לי, כרגע. אוקיי, אז חברים, אני אתחיל לסופש, או שאני אתחיל, שאני אשאיר לעצמי יום אחד בערב פנוי. אני אעשה את כל המאמצים על מנת לסדר את היום, או את השבוע, או את ה... לא משנה איזה קלנדר יש לכם, בשביל להגיע ליעדים האלה. עכשיו, אני קצת לא מסכים עם ג'ני, אני חושב שכן אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, אוקיי? Okay? העניין הוא כמה אנחנו רוצים. אני מאוד רוצה, לא יודע מה, הנה אני היום עובד בחצי משרה, אני כל ערב הולך להתאמן ולאמן לפעמים, חוזר ב-12 בלילה וקם ב-7 בבוקר, והנשמה שלי, מה זה שלמה? כי אני אוהבת מה שאני עושה וטוב לי, וזה חשוב לי, אתם לא יודעים כמה. חברה שלי הורגת אותי, אוקיי? Okay? אז קודם כל, כמו אמרנו, כולם פה סטודנטים למינהל עסקים, כמו חברה, יש לה ויז'ן, יש לה חזון. מפה, מהחזון, ממה שחשוב לה, לא שומעים? ממה שחשוב לה, מהחזון הזה, נגזרים הסדר עדיפויות, המשימות, מה שאני מסדר לעצמי ביומן. וככה, ברגע שאני מבין עד כמה זה חשוב לי, כי כולם רוצים להיות מצטיין דיקן, השאלה אם אני לומד את האקסטרה הזה יותר. כאילו, סתם תסתכלו, אולימפיאדה, זה אירוע של חבורה של פסיכים, כן? כאילו, סליחה על הביטוי, זה חבורה של אנשים שעושים הכי טוב שלהם, הם הכי טוב, זה קונפרנס כזה של כל האנשים הכי טובים במה שהם עושים. ומה התחרות? זה לא מי עושה את הגול הכי יפה, או קולע, או קופץ הכי... תחרות היא מי עשה, לא יודע, הכי הרבה בטן. או הכי הרבה... זה התחרות. מי עשה את האקסטרה? עד כמה זה חשוב לו? ומכאן נגזרים כל הדברים, האקסטרות שאנחנו עושים במשך היום. אז העצה שלי היא לא לעשות אקסטרה סתם בשביל להגיד עשיתי אקסטרה, אלא להגיד מה חשוב לי, מפה נגזר האקסטרה, מפה נגזרים הצעדים. אני פונה לקהל, האם יש לכם שאלות למישהו מחברי הפאנל? יש לי שאלה כללית. אני, שאלה שלישית, ואני מרגיש שכביכול התעוררתי בקטע הזה שטיפה מאוחר מדי. מה עושים? מאוחר למה? רוצים למה? הקטע של ההתעדפות והכל פעם בשבוע, אבל אני מרגיש שכאילו לא שלחתי קורות חיים משום מקום והכל, ואני מרגיש שזה כאילו אני איפשהו מאחורה. נפנה אליי, תקרא. זה הרגע, לפנות למרכז קריירה. אנחנו ניפגש ואנחנו
נעשה ונשב ביחד ונעשה חשיבה. אתה מוזמן לבוא אלינו כמרכז קריירה, אין מאוחר, כל אחד בקצב שלו. ואם אני יכולה לתת את הטיפ הכי ככה משמעותי, עם כל הסטודנטים שאומרות תכנון, תכנון, אני אומרת לפעמים, זה להיזרק למים ולנסות. גם מתוך ההתנסות להבין מה מתאים ומה לא מתאים. ובסדר, כל אחד קופץ למים בקצב שלו וזה בסדר. אז אין פה מאוחר. חייבת להגיד משהו. אני חושבת שיש פה סטודנטים, באמת פאנל סטודנטים מאוד מאוד חזקים, ואתם מאוד מרשימים ביכולות שלכם. אז כל הכבוד, אבל לגבי כל השאר, אל תרגישו יותר מדי, יכול להיות שטיפה חלק מרגישים טיפה מאוימים, גם תעשו רבע ממה שג'ני ואופק וגל עושים, אתם תהיו מדהימים. כאילו באמת, אל תרגישו, אני יושבת פה ואני שומעת אתכם, אני חושבת שאולי 15 שנה מעליכם, ואני אומרת, יואו, איזה סטודנטים מאלפים, איפה אני הייתי לפני 10 שנים? אבל באמת, אני חושבת שאתם כל כך מדהימים, אבל באמת, כל מי שרוצה לעשות אולי טיפה פחות, זה בסדר. אני ממש חייב להתחבר ממש למה שאמרת, כי זה משהו שקורה, זאת אומרת, בסוף החיים, כמה שהם תחרות, כן, ואני אגלה לכם סוד, החיים זה תחרות, וכל יום אתם נמדדים, בסוף אתם צריכים לנצח לא את מי שיושב מצד ימין ולא את מי שיושב מצד שמאל, אלא רק את עצמכם, זאת אומרת, אם אתם מרגישים שעשיתם את הכי טוב שלכם היום, ואתם הולכים לישון בתחושה של וואלה, איזה יום היה לי, שיחקתי אותה, אז זהו, זה מספיק, כי המטרות של כל אחד מאיתנו הן שונות, והמטרות שלי הן שונות בתכלית משל שני החברים שלי פה, ואני בטוח גם של הרבה אנשים אחרים, וגם לכן אני מוכן במרכאות, כן, לאכול יותר חרה, ואומנם את הסדר יום שלי ככה לא שאלת, אבל אני, אם תשימו לב, העצמאי היחיד פה, זאת אומרת, אני היחיד ש... באופק, באימונים, כן, אבל יש בסוף איזו מטריה של תאגיד בינלאומי מאוד גדול, שנותן את ההנגשה ואת ההדרכה, באמת אני יכול להגיד על עצמי שאני באמת עושה את הדברים האלה מתוך הבנה אמיתית שהמטרה שהצבתי לעצמי זה היהלום שבכתר, כן, ואני מוכן לעשות הרבה מאוד בשביל להגיע לשם, והתחרות היא נטו מול עצמי, וגם אתם, פרופו מה שאפרת אמרה, פשוט תמצאו משהו שאתם אוהבים, משהו שאתם מאמינים בו, משהו שבא לכם לעשות, לא אחרי התואר, לא עוד שנה, עוד חודש, מטרה שתציבו לעצמכם, בכל שתעשו יותר דברים, תעשו, תפתחו את התחושת מסוגלות, כי מסוגלות זה שריר, כמו שאתם רצים או הולכים לחדר כושר, זה אותו דבר. תרגישו שאתם מסוגלים, תעשו עוד הצלחה ועוד הצלחה ועוד הצלחה, ואז תוכלו להגשים את מה שאתם רוצים. אני כן רוצה להגיד, בנוגע לשאלתך, הסיבה שחשבתי על הפאנל הזה, זה כי לפני חודשיים, בעצם שהתחלתי לפרסם את הפוסטים על הנושא וראיתי כמה סטודנטים התחילו לפנות אליי וגם אנשים שעוד לא התחילו ללמוד, והרבה פעמים כשפנו אליי אז אמרו לי, אני רוצה להגיע להייטק, מה אני עושה? זו שאלה נורא נורא רחבה. אז מה שאני יכולה להגיד זה שקודם כל אנחנו לא יותר טובים מאף אחד. אני יודעת שלפעמים במצבים כאלה יכול להיות איזושהי תחושה כזה, מה, איפה הם, איפה אני, זה לא המטרה, אנחנו איתכם בגובה העיניים, אנחנו סטודנטים בדיוק כמוכם, אנחנו לא שונים מכם בכלום. הדבר היחיד שאנחנו רוצים להדגיש פה, שזה המטרה של הפאנל, זה מה אנחנו עשינו, פיזית, פרקטית, שרוב האנשים לא עושים, ולמה כדאי לכם לעשות את זה גם אם אתם רוצים להגיע לדברים האלה. אז זה לא עניין של מי יותר טוב, זה עניין של מי שם לב מה אפשר לעשות, ואשכרה עושה את זה כל יום. ואני גם מסכימה שלא צריך לדעת תמיד, ולרוב אנחנו לא נדע מה באמת מתאים לנו, עד שלא ננסה את זה. אז המטרה היא כן להיות אמיצים באיזשהו מקום וחצופים, ולשלוח את הקורות חיים, ולקבל את הלא, וללמוד מהלא הזה, ולהתנסות אפילו בציור, או בפוטושופ, או בקוד, או בכל דבר שנשמע לי קצת מסקרן, כדי לבדוק את עצמי בתחום הזה, ולהבין אם אני יכול לפתח את זה למשהו שהוא עסקי, או לבנות על זה עסק, כמו שגל עשה, או להתקבל לחברה שבה אני יכול להביא לידי ביטוי את היכולות האלה, אז שילוב של הדברים האלה. אז הייתה כאן עוד שאלה, לפני שאני אתן לשאול אותה, תשימו לב, יש כאן את הפרטים של כל יושבי הפאנל, תוכלו אחר כך לצלם את זה, להתקרב, אני אשאיר את השקופית, בסדר? אם תרצו לשאול אותם שאלות נוספות, אבל כן. כן. אני רוצה לשאול את אפרת, את אמרת, אני חשבתי את התוכל שדיבר, כשאתה הולך לרעיון, אז את ממליצה לקרוא על התפקיד, לקרוא על החברה,
לבדוק פרטים על המראיין, לבוא עם שאלות כדי שהחברה גם תראה שאתה רציני, כאילו שאתה לא סתם איזה אחד, שאתה רוצה להתאים את עצמך למשרה כמו שהם רוצים שאתה תתאים אליה. אבל את אמרת משהו, לשאול על התהליך עצמו. עכשיו, שאלה שלה על התהליך עצמו אני יכולה להבין, כאילו, אוקיי, כאילו, מה התהליך בערך, אבל לשאול על האורך של המעיונות, זה לא יכול להישמע קצת, כאילו, לא באתי להשקיע כזה? לא, זה לא מהמקום הזה, זה לא לשאול ספציפית רק על אורך של המעיונות, אלא לבוא ולשאול אותו מגייס, אני אשמח לדעת למה אני נכנס, כדי שאני אוכל להתכונן כמה שיותר טוב, ואם אתה מגיע ויש חברות, דוגמה אחת החברות שאני עבדתי, שמזמינים אותך ליום רעיונות, ופתאום אתה יושב 5 שעות, רעיון אחרי רעיון אחרי רעיון, חלק רעיונות עם גם פאנלים, יותר מרעיון אחד, להגיע לרעיון שיותר מרעיון אחד עם פאנלים, זה צורת התכוננות קצת אחרת, כן חשוב לשאול, וזה בסדר ולגיטימי, למה אתה מצפה? מה המון השלבים? כן, איך זה אמור לראות, איך אתה מתעקן? אם זה אומר לאכול משהו לפני, ולא פתאום אתה להתעקע איזה 5 שעות, כי לא שאלת כמה זמן זה לקחת, כי אחר כך להגיע ולהגיד, אוי, אני צריכה ללכת, כי לא שאלת כמה זמן זה כבר פחות נעים. אבל היום הכל לגיטימי, היום רוב החברות, בטח בחברות הייטק, הטובות והנחשבות, מתנהלות בצורה מאוד שקופה. הנושא של הטרנספרנסי, שקיפות, זה משהו שהוא באמת חלק מהערכים של החברות, היום הרבה חברות בונות את תהליכי גיוס שלהן לאור הערכים של החברה עצמה. ואת לגמרי גם רוצה להגיע לחברות כאלה שיש בהם את השקיפות ותהליך גיוס שגידו לך לא, אנחנו לא אומרים או התחמקו, זה סימן לא טוב. בסדר? כן, אז מה לא היית שואלת? מה לא מתאים? מה לא מתאים? יש הרבה שאלות הזויות שאנשים שואלים. כן, אוי, סליחה. יש אני אגיד לך למה, כי יש דברים שאתה תשאל ואז הם יגידו, טוב, זה הוא בא רק להרוויח, הוא לא בא לתת. מבינה? ויש בו כאילו הרבה חשיבות היום בשוק של... לא רוצים לשמוע, נגיד, כמה המשכורת, כאילו זה לא... כמה המשכורת? לא נותנים משכורת בהתחלה. את יכולה להגיד כמה את מצפה, שזה בסדר גמור. גם שואלים אותך הרבה פעמים את זה עוד לפני כן. נכון, זה לגיטימי. אם את תשאלי, תוך כמה זמן אני יכול להתקדם? שוב, תלוי באיזה רעיון ומה הקונטקסט. אני לא חושבת שיש שאלה לגמרי לא נכונה, זה מאוד מאוד תלוי בקונטקסט ובשלב של התהליך רעיונות. ומי אותו מראיין שאת שואלת אותו? יש שאלות ששואלים את המנהל המגייס, אבל לא לשאלי, אחד מהמראיינים המקצועיים שמראיינים. אני חושבת שזה לגמרי common sense. כן, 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 נכון. כן. בתור מנהלת גיוס בחברת אינטק, חברה טכנולוגית ענקית, רובנו סטודנטים לא למקצועות טכנולוגיים, אני מניח שפה סטודנט למידה לעסקים, נגיד התמחות בשיווק, סטודנטים לשיווק, איך את חושבת שהם יכולים להשתלב בתעשייה הזאת ואיזה תפקידים מגייסים בתעשייה הזאת, סטודנטים לשיווק? ספציפית לאינטל זה פחות רלוונטי, רוב החברות הגדולות פחות, יש להם המחלקות שיווק קטנות יותר, זה לא שאין בכלל, הן קטנות יותר, אז יש להם פחות התמחויות, זה לא שאין בכלל, אבל יש. אז כדי באמת להגיע באותן חברות להתמחויות, זה באמת, השיחה שהייתה לנו עכשיו פה בפאנל, זה איך אני מגיע עם כמה שיותר ניסיון מעבר ללימודים, ודברים מיוחדים שעשיתי. זה הדרך היחידה כדי באמת להכניס את הרגל בדלת, אם לעשות זה גם נטוורקינג, זה לא רק מה עשיתי ואיזה התנסויות, שלא דיברנו על זה מספיק, אבל באמת הנטוורקינג ואת מי אני מכיר, כשבאמת יוכל ככה באמת לפתוח לי את הדלת. להתחיל ב-agencies, זה דרך טובה, אני חושבת שהעולם של השיווק והגיוס מאוד מאוד דומים מבחינת הניהול קריירה בהרבה מישורים, גם אני התחלתי בתוך כל מיני agencies כאלה, ואז נכנסתי באמת לתוך ארגון, והיום agencies כן לוקחים מתמחים, הרבה יותר ממה שלקחו בעבר, אז זה גם דרך מעולה. שגם השוק מייצר משרות סטודנטיאליות. יש הרבה יותר נכונות של מעסיקים לגיוס סטודנטים, ואני מניחה, אם אתה לא נמצא בקבוצות וואטסאפ שלנו, אז כדאי שתיכנס. רק הבוקר העלינו כמה משרות סטודנטים ביוניליבר, שממש משרות שמובנות לסטודנטים. אני חושבת שהיום השוק פתוח יותר. תחום הלואו-טק פתוח יותר למשרות שיווק סטודנטיאליות. כן, יש היום הרבה יותר נכונות ומוטיבציה של מעסיקים. הם רואים לזה כחלק מתוך תהליך של הכשרה וכוח אדם טוב. פשוט צריכים, זאת אומרת, תחפש את זה ובאמת, תצטרף גם לקבוצות וואטסאפ שלנו, יש לך שם כל הזמן. יש
ממש קבוצת וואטסאפ לסטודנטים, משרות שיווקיות לסטודנטים, אתה תראה שם משרות. אני יכולה רגע... מה זה? כן, מגיעים ל... כן, לקבוצה הזאת. אני אשלח לכם, מי שלא... לא ידענו על זה בכלל. אז בסדר, אני אשלח לכם. איזה שנה אתם? שנה אתם בסמסטר הבא, אתם פגשו את ניהול קריירה. אנחנו שנה לכם, אני גם אתם... אין בעיה, זה בסדר. יש שלוש קבוצות כאלו נוטה, אבל אני אשלח לכם, אין בעיה. מחר בבוקר תקבלו חיבור לקבוצות. אז אנחנו רוצים לשמוע על לוח הזמנים, אז אנחנו נסיים כאן. אני רוצה להגיד המון המון תודה לג'ני, לגל, לאופק, לדקלה ולאפרת. אפרת, תודה שהגעת אלינו מבחוץ, למרות שאת בעצם גדלת אצלנו גם. יש לכם פה את הפרטים, אם אתם תרצו לשאול עוד שאלות. ושיהיה לכם הרבה בהצלחה ו... call to action. המשך יום נעים. תודה רבה.